נגמרו המשחקים, נגמרה על הקוקרצ'ה, אני נעניתי לתפילות שלכם. מחר אני מכריז על הופעה חדשה לכל הגילאים, תהיו מוכנים על ההדק. פתיחה הופעה בברבי, שישי הבא, כל הגילאים, 200 כרטיסים ראשונים ב-65 שקל, רוץ, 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 מניאק, רוץ! התייעצתי עם מומחים, הבחור פה שכנע אותי לפתוח עוד מופע. אני פותח עוד חצי שעה, מכריז על מופע חדש. בורקס עם חינם, חבר'ה, בורקס עם חינם, חינם, בורקס עם חינם. המופע בסולד אאוט. מי שלא הספיק לקנות כרטיסים, שומרי שבת, אנשים שגרים רחוק, אמהות חד-הוריות, לטאה, אני פתחתי מופע חדש, מופע צהריים. תרוצו באמא שלי, תרוצו לקנות כרטיסים. אחי, לאן אתה טס? אה? לאן אתה טס? איטליה. איטליה למה? מה יש לך באיטליה? פיבונאצ'י, תופס לך בשיניים.